הלו, מי זה? שלום, זיו. כן. אהלן, מדברת אליס. אני מתקשרת כי אני עושה סרט דוקומנטרי על נערים שמתגייסים לצבא. אז זה כאילו מין פגישת היכרות לא מחייבת. אז תספר לי עצמך. אני זיו צוקרמן, ואני מנגן גיטרה קלאסית, וזה חלק גדול מהחיים שלי, שזה מוזיקה. פרופיל 97 שלי, ואני חייב לעשות מוזיקה בשלוש שנים האלה בצבא, כאילו אין מצב שלא. אתה לא קשור לחיים? מה זאת אומרת אתה לא קשור לחיים? זה לא אם קשור, מישהו מה שאתה יחליט אומר, זה לא בצבא קשור אליי. שאתה לא תנגן, אתה לא תנגן ותעשה צבא נקודה. תראי, לא מצאתי בו משהו שהוא נורא נחמד, מקסים. אני מבינה, גם את הגבר הזה, לבטא את זה יותר. הוא לא הילד שהולך לכושר קרבי ורק רוצה קרבי וכאילו מעניין להיכנס לו לתוך המוח ולהבין למה, אבל יש לו את הצבא שלו. הוא נמצא בתוך המוזיקה, בתוך העולם הזה, זה כזה... כן. תגידי, אולי ההצלחה נובעת בעיקר בגלל התיאורים הנועזים שלך, של מין ומערכות יחסים ותשוקה. וואו, איזה מכה יש לך פה. מה זה, אליס? זה משהו שעובר אלייך, זה משהו שאת לבד שמה. תדאג. אז באיזשהו מקום, אם אין לך זוגיות, זה קצת... אני די מתעסק בזה הרבה, בלמה אין לי זוגיות. זה מעסיק אותך? אליס, אני מרגישה שמשהו לא בסדר איתך. אל תדאגי, אנחנו פה ביחד. אני צריכה עזרה.